שלוש קבוצות נאבקות בליגה הלאומית על הכרטיס השני לליגת העל, שתיים מהן נפגשות הערב ראש בראש במפגש גורלי, קבלו את הפועל חדרה, הפועל קטמון, כרטיס הזהב. הפתיחה הראשונה של עמנואל אושי, קדוסי, מצליח להגיע, יש שריקה לכדור חופשי, וזה הכרטיס אדום. אדום, אדום. זה מניעה ודאית במצב של שער, ואורי פסו מקבל אדום. אילון ירושלמי בשמאל, אלסון, צלת עולה של ברק לוי. הפועל חדרה, כדור טוב, קדוסי שם, והנה 1-0, אמש! דקה 67, איזו הקפאה נהדרת, סלים ממש, שוב כובש מול הפועל קטמון, ומשלים את השער השישי שלו העונה, הפועל חדרה 1, הפועל קטמון 0. ניצחון גדול משמעותי בתוצאה קטנה קטנה של הפועל חדרה, שעושה היום צעד מאוד משמעותי ומגדילה את הפער מהמקום השלישי ל4 נקודות, שם ניצבת הפועל ראשון לציון.